Fijn dat je mag horen dat je op haar manier niet gaat. Fijn dat je mag horen dat je op haar manier niet gaat. We atem gaten le fa beauty. Iemand heeft me gekregen moti. En we atem bezem rotsim lagia la rotsjeli. Als koren li Michal M bij YouTube. זה יופיע לכם פה איפה שהוא אתם יכולים לחפש אותי אז תירשמו אליי אם בא לכם ובואו נתחיל בסרטון אז היום אני בעצם אראה לכם איך אני מתאפרת ליום יום בצבא, בחורף אז כן, בלי חפירות מיוצרות אני פשוט אוריד את המשקפיים שלי ויאללה בבאללה אז אני מאחסנת אני שמה את כל האיפור שלי בעצם פה וכן, זה כל מה שאני מביאה איתי לצבא, להיפור היומיומי שלי. אז הנה הכל, ויאללה. יאללה, כמה חפרתי. אז הדבר הראשון שאני משתמשת בו זה הקרם פנים של גרניה, מוישטר מאץ'. אני לא אגיד מבטא כי זה מעצבן, כן. אז בעצם יש לו SPF 20, ואני לוקחת ממש קצת. וזה FPF נמוך כי בחורף לא צריך כל כך גבוה כן ואני שמה בטפיחות על כל הפנים ומורחת ולאחר מכן אני לוקחת את המייקאפ מוס של ביוטיקר אני במספר 03 ואני פשוט לא שמה אותו על כל הפנים אני פשוט מסתירה איתו כאויות? לא, אני מסתירה איתו פצעים אז כן, אני לוקחת לי ופרם בעצם אני אוהבת להסתיר איתו גם פצעי בגרות וגם אדמומיות כי יש לי המון עוברת לעיניים. אני אוהבת להשתמש במסקרה של רבלון, קוראים לה Lash Potion by Grow Lashes וכן היא מסקרה מאוד טובה גם לעיבוי וגם להערכה אבל אני פשוט שמה אותה באופן מאוד מאוד טבעי על הריסים שלי ואני שמה גם בעליונות וגם בתחתונות ואז אני לוקחת עיפרון שחור מחברת פופ בצבע שחור ושמה רק בחצי מקו העין החיצוני ואז אני לוקחת מסקרה שקופה לגבות של ביוטיקר מספר 02 וכן, פשוט מורחת על הגבות כדי שהם יישארו לי במקום ולא יזוזו כל היום וכדי שיהיה לי קצת צבע על הפנים וזה יראה יותר זוהר וכן אני אוהבת להשתמש בברונזר 0002 מינרלי משזף של ביוטיקר ואני לוקחת ממש קצת עם הקבוקי הישר הזה שלהם ומחייכת ושמה על תפוחי הלחיים והדבר האחרון שאני עושה זה כדי להכניס קצת צבע לשפתיים אני שמה את המורחת את הליפ גלוס 24/7 של ביוטיקר ואני גם מטשטשת אותו מאוד טוב על השפתיים כדי שיראה טבעי מירנדסינג וזה בעצם הלוק הסופי מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא ביי